זאת אנג'לה, www.angela.coil, עיצוב בקרטון. זה כיף, זה מדליק, זה אפשר לעשות את זה כמובן לבד. כמובן שזה הכי יקר טוב. נמצאת איתי רחל, שלשמחתי באה לבקר אותי מנורווגיה, היא לא גרה בארץ, באה לעשות קורס מקוצר של 3 שבועות בזריזות, ואתמול הייתה לנו שיחה מדליקה שחשבתי ששווה לשתף אתכם בשיחה הזאת. רוצה לחזור על מה שאמרתי אתמול? אני סיפרתי לאנג'לה שאני כבר שנים מאז שהילדה הבוגרת שלי שכמעט בת 4 נולדה, ואולי גם לפני שואפת לעשות איזשהו קורס משהו שיפעיל את היצירתיות שלי, ואני אף פעם לא מרשה על עצמי להגיע לזה. כמה אני שמחה שסוף סוף עשיתי את זה, כי אנחנו תירוצים לא חסרים, זה בטוח היו לי המון המון כל הדרך. התחלתי לצייר, רציתי לנסות כל מיני דברים יצירתיים, חשבתי על כל מיני דברים, אף פעם לא הגעתי לעשות שום דבר. הייתי סטודנטית, הייתי עבדתי במקביל, אחר כך נכנסתי לעבודה סדירה, ואז הייתי בהיריון, לא היה לי כוח, נולדה ילדה, לא היה לי לב לצאת מהבית, אחר כך חזרתי לעבודה אחרי החופשת לידה, אין לנו אנשים שמשגיחים עליה, חוץ מאיתנו איפה שאנחנו גרים, אז היו תמיד תירוצים. אף פעם לא הגעתי לזה, לא הרגשתי שאני יכולה להתחייב לקורס כלשהו שיפרה אותי אמנותית, שייתן לי משהו כזה מחוץ לבית. להרגיש שאת יכולה לצאת מהבית פעם בשבוע לפחות בזמן קבוע, ועוד להקדיש לזה את הזמן מעבר לזה, כן? שזה מרגיש אגואיסטי מה לעשות. יש המון דברים שהייתי רוצה לנסות, תפירה, קרמיקה, כל מיני דברים, דורש הרבה זמן. האמת היא שמבחינה הזאת היא העובדה שאפשר להגיע כאן בקרטונים לתוצאות מהירות, זה נקודת מפתח בעניין. אוקיי, אז איך זה מרגיש לך עכשיו אחרי שכאילו את יודעת קפץ לים ועשיתי את זה למים? עכשיו זה היה ממש כיף, בעיקר שזה התחיל לקבל צורה, אני הייתי וואו, אני עשיתי את זה. אז בבית תראי לנו את הוואו שלך? כן, תפחי אותו. אבל אני עדיין פה. בסדר, אנחנו עדיין בעבודה. מגניב. אחלה. ואני מקווה שאני אמשיך לעשות את זה בשביל עצמי. אני מאוד אהבתי את העובדה ש... במיוחד את העובדה שעובדים קצת עם מסור ועם חיתוך, וזה קצת... זה נגרות בקרטון, וזה מצחן בעיניי מכיוון שבאמת היא שהרבה נשים לא מקבלות את הגישה לדברים האלה, כי נוטים ללמד יותר את הבנים מה לעשות. חוגי מלאכה, מפרידים. אוקיי, זה משהו שאף פעם לא חשבתי עליו, אני מוכרחה להגיד. הדבר האחרון שאת מישהו. אחרי 6 מפגשים בלבד, שעשינו עבודה די יפה לצדתי. אני יודעת איפה אני צריכה לעשות דברים קצת יותר טוב, ו... אבל השאלה הגדולה זה אם את מרגישה שנשאר לך מזה משהו ואת מסוגלת לחזור הביתה ולעשות מזה דברים. ואת חושבת שאתה עשית. כן, אני יכולה. אני רוצה לנסות הלאה, ואני חושבת שזה... או שזה ימשיך בכיוון הזה, או שזה יתפתח בכיוונים קצת אחרים, זה גם כאן. גילית משהו חדש? הקרטון כאילו מפתיע? קרטון, כן, למדתי המון. זה היה באמת מפתיע. גם החול וגם גמישות של המבנים, כזאת עבודה ממש מעניין, מאוד מעניין. ואני מאוד אוהבת את המחזור. חושב לך על העניין, אני חושב שירו כמה זה חזק. אני חייבת להגיד את זה שאני מתעסקת, כמה שאני מתעסקת בזה? אנשים לא מאמינים שזה חזק. עזבי, שאלשים, אנשים לא מאמינים שזה חזק. אני אלפי פעמים כבר ניתן לשאלות שלה אם זה חזק, אתה מאמין לך? תלוי, תשלחי לי. תרימי, כן, באצבע, ועכשיו תשבי על זה. וזה בנוי ככה שזה לא מיועד להחזיק משקלים, אבל עדיין... זה יחזיק. ועדיין זה יחזיק, בדיוק. תחזיק תרים רגליים באוויר. נו באמת, אתה עושה לי תרגילי בטן. כן, בדיוק, שיראו שזה מחזיק את כל המשקל והרצפה אפילו לא תומכת, סבבה.